מעניין ממש. אנו מודיעים בצער רב על פטירתו של מרן הראשון לציון, מועצת חכמי התורה, הגאון הרב חיים עובדיה יוסף. באתי לפניו, תלמיד עומד לפני הרב, כל כולו האיר כמו מלאך, כמו שמש בזריחה, בתוך חדרו ישב, תורת השם מכל חייו, והאור יצא מתוך ביתו אל העולם כולו. באתי לפניו כבן עומד לפני העם, והביט עמוק בתוך עיניי, וראיתי אהבה קירב כל יהודי, כי ילד יחידי וכל אחד בוכה עליו, אוי מרן שלי, אבא של כולם,